שלום, ברוכים הבאים, ילדים, ברוכים הישנים, ברוכים החדשים, חדשים גם ישנים, דודי צפנתי לך. ריבונו של ברא את העולם כדי שיהיה אור בעולם, אורה של תורה. אבל בהתחלה העולם היה תוהו ובוהו, תוהו ובוהו חומרי, תוהו ובוהו רוחני. אבל ככה רצה ריבונו של עולם, שהאור ישרה על התוהו ובוהו. בעליונים, מלאכי עליון, כולם קדושים, כולם טהורים. זה פחות קשה. אבל הוא רצה בעולם החומרי, שיש בו דומם וצומח וחיות טרף, ובני אדם שהם גם חיות טרף. נמשל כבהמות נמות. ספר התניא פרק א', הנפש הבהמית. יור ויור, רש"י. כלומר, זה אל עתיד לבוא. אבל נתן יש אור. אי אפשר לומר שהעולם הוא אורו של הקדוש ברוך הוא שצריך להיות לעתיד לבוא. זה יכול לקחת שנים, מאות שנים, אלפי שנים, מיליונים שנים, מיליארדים שנים. יש אור. יש נפש בהמי, נכון. אבל יש גם נפש אלוקית. יש לה חזקה. קשה לנפש האלוקית לפרוח. ולכן, הדברים הגיעו עד שהיה מבול. היה צריך להשמיד את כל המילי אנוש. מתאים עלי הארץ, חמאס, מה שמביא, שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות. והיה צריך, אי אפשר כבר היה לתקן, היה צריך להשמיד את הכל. והקדוש ברוך הוא ידע שצריך להשמיד את הכל. ידע מראש, ולא היה מראש. אז למה הוא ברא? זה רש"י מביא. שכופר שאל חכם אחד על הפסוק וינחם השם. הוא ידע מראש? כן ידע. פעם ילדת, נולדת בן? כן. מה עשית? חגיגה. ולא ידעת שהוא ימות? ידעת. אבלה בשעת אבלה. בשעת חדוות, בשעת חדוות. הקדוש ברוך הוא שמח שברא את העולם. אבל בשעת אבלה, שיהיה ממות. עכשיו שיש בשביל מה? האדם, הוא יודע שהבן שלו ימות, ואין לו ברירה. וכתוב, יש לו ברירה. אומרים חז"ל, שם. זה כמו אדם שלוקח אדמה, קובר אותה בכף,
מנפה, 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 עד שהוא מוציא זחל. ככה זה הולך. כל הדורות האלה, 10 דורות מאדם עד נוח, וכל אלה שנספו במבול, זה בשביל נוח לך. ואשתו והילדים. זהו. ונוח היה ברוך השם. צדיק תמים איש, פלוס צדיק, פלוס תמים, פלוס מתעלם. אמנם נוח חטא, בסדר, אנחנו יודעים, אבל סך הכל. הסתבר סוג אחר של סיבור. זה מעניין. קבל את האמת ממי שאמרה. הפילוסוף פרידריך הגל. שדור הפלגה, דור הפלגה, זה היה מרד בקדוש ברוך הוא. זה גמרא שנמרוד, הוא עשה מגדל בבל. אומר נמרוד, הוא היה ההפך של סבא שלו נוח. נוח, סבא רבא. נוח, כוש, נמרוד. ונמרוד היה עבד השם. להיות עבד השם זה לא שווה. ככה הוא אומר. מסכן, עבד. במקום להנות ולקפוץ ולשמח. עבד השם. ונמרוד, הוא לא עבד השם. הוא מורד בשם. איפה נמרוד? ולכן הוא בעלה, הוא בנה מגדל בבל, שאם עוד פעם יהיה מבול, יעלו למעלה מעל המים. מאיפה הגריל את השטות הזאת? הוא לא למד דברי חז"ל. היה לו רק תנ"ך פלוס יוסף בן מתתיהו ביוונית. השטות הזאת זה יוסף בן מתתיהו, שאמר שמגדל בבל זה היה צריך להיות גבוה מעל גובה המים. איפה יכניסו שם כל החבר'ה? אני לא יודע, אבל לא צריך למסור את הנפש את הארץ. יוסף בן מתתיהו. אם כן, מאיפה יוסף בן מתתיהו הגריל את זה? אמרו כבר, יוסף בן מתתיהו, לא הכל נכון, לא הכל לא נכון. הכל מעניין. איך קוראים לזה בימינו? עיתון. לא הכל נכון, לא הכל לא נכון, אבל זה פיקוח נפש שיהיה מעניין. אחרי זה לא מעניין. אז הוא עיתון. אבל זה נכון. שנמרוד הוא מרד. חזל נכון. מרד ואמרי. מכיר את בורו. רש"י מגיד. הוא מתכוון למרוד. קושיה. איך אפשר להכיר את בורו ולהתכוון למרוד בו? וקושיה עוד יותר קשה. איך הוא חשב שהוא יצליח לשכנע את כל המין האנושי? קושיה עוד יותר קשה. ואיך הוא הצליח לשכנע את כל המין האנושי? חוץ מאדם אחד, אברהם. בהתחלה זרקו אותו לאש והוא לא נשרף, אמרו אה! לא יקרה כלום מאברהם אבינו. הוא פרדה הכרה. אין לו בנים, אין לו ילדים, הוא לא יעבור את אחוז החסימה.
לא לשים לב. בסוף אברהם אבינו עבר אחוז החסימה ונמרוד לא עבר. אבל זה רמז פוליטי. וכן, שאלנו שלוש שאלות. תשובה, כמובן אנחנו דנים בזה כי עכשיו העולם הוא הציע כצייד, איש צייד. מה אכפת לי אם הוא איש צייד או לא איש צייד? רש"י, צייד, אפשר איש צייד, צייד בפיר. הוא הציע לשתות בני אנוש, לרמות את בני אנוש. על כן יאמר איש צייד, אומר רש"י, כל פעם שבן אדם רוצה להמריד נגד ריבונו של עולם במילים שלו אומרים הוא כמו נמרוד. הוא הצליח על פי ההסברים שלו, הפילוסופיה שלו, לא יודע לשתות בכל הנמרוד. מה הוא אמר? איך הוא הצליח? מכיר את בורו ומתכוון למרוד בו. איך זה ייתכן הדבר הזה? מילא דור הפלא המבול מכירים את הבורא, לא מורדים, אלא מה? יצר הרע חזק, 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 טוב, נו. עושה אוויר. כמו הרבה אנשים. הוא יודע שזה אסור. אבל איך הוא מתכוון למרות? תשובה. אומרים חז"ל, הוא לבש בגדי אדם הראשון, כותנות האור, שבסוף כידוע הגיעו לעשיו. אולי עשיו בעצמו הרג את נמרוד ולקח לו את הבגדים. טוב, יש כזה שלשלת ארוכה, איך הבגדים? וכיוון שהיו לו הבגדים האלה, זה גם בגדי עשיו החמודות שלבש יעקב אבינו. הבגדים האלה, מה זה בגד? גם הקדוש ברוך הוא, השם הלך גאות לבש, וכן הלאה, לבש עוזי דזר. הבגד זה הביטוי החיצוני. אתה מופיע על ידי הבגדים שלו. אדם הראשון הוא היה לאלה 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 קודש קודשים, והיו לו בגדים שהביאו לידי ביטוי מה שיש, שגם היו בגדים עליונים, כותנות אור, השם עשה את הכותנות האלה. זאת אומרת, הוא היה אדם עילאי, נכון הוא חטא, אבל היה אדם עילאי, שהיה הנביא, ידוע, שמונה מדרגות של הכרה האנושית, רגש, דמיון, שכל, רוח הקודש, נבואה, נבואת משה רבינו, נבואת אדם הראשון, היא הרע הילאה של אחר חזית. נבואת אדם הראשון, מעל נבואת משה, היה אדם ילאי עם לבוש נמרוד, היה אדם מרושע עם בגדים ילאים. כלומר אמר דברים מושחדים וסגלונות אילאיים. הלביש
את הפסולת בביטויים נפלאים. פסולת הגבל עולה תריה חלק ב' זה כל החוכמה, לדבר רישות, מרד, קלקול, תודה רבה. אבל, אי זה לא הצעה רגילה, תודה שנצליח. במילים יפות. עמוד קע"ז בהוצאה הזאת, קבורתו של משה מול בית זוהר. פרור זה אבי כל השחיתויות. סוף כל סוף תראה חרפתו של הפרור, חרפתו, ערוותו וצחנתו של השקר, גם היותר מעולף. מעולף הכוונה מחוסה, ותתקס בצעיף ותתעלה. מעולף בצעיפי נימוסים והמון דמיונות מתאים, ותתגלה הבעשה של כל השקרים הצפונים כגילוי הרושת של בית דור. כלומר, יש שקרים, חרבה, ערבה, צחנה, אבל זה לבוש במילים יפות של דמיונות מתאים ונימוסים. נימוסים הכוונה בעברית הישנה חוקים. כלומר, נמרוד הסביר במילים יפות ש צריך להתנהג כך וכך, וזה טוב, וזה נפלא, וזה אלוקי, זה מוסרי, זה יפה, זה טהור, זה מודרני, זה ישר. ככה הוא דיבר, אז הוא שווה את כל הלבבות. אבל באמת, זה מרד. מאז נמרוד אין לך עבירה אחת שלא מתעטפת במילים יפות. אף אחד לא יגיד לך, תעשה עבירה, תהיה מגעיל. לא, הכל מוסבר יפה. זה מוסבר יפה שאיש יכול להתרתן עם איש. מה אתה מתערב? ככה טוב לו. אתה רוצה לחמוס ממנו את האושר של האדם? וככה הוא בונה את המשפחה שלו. אני מפסיק לדבר, עוד מעט תשתכנעו. ולמה אתה מבלבל במוח עם הגיור שלך? אדם אומר הוא יהודי. הוא יהודי, הוא היה ברוסיה, אבא גוי, אבא יהודי עם הגויה, הוא היה יהודי, הליבו אותו, אמרו לו יהודי, אמרו לו ג'יד, הוא יהודי, הוא עלה לארץ, הוא הולך לצבא, הוא קצין, הוא יהודי, מה אתה מבלבלו במוח? לא מספיק שהוא הולך לצבא ונהרג. אני שוב מפסיק לדבר, כן? ומה אתה רוצה עם השבת? אדם רוצה ליהנות בשבת.
מה, לא יהיה לו תחבורה? ואין לו כסף לקנות אוטו. אז רק העשירים, הם יקנו. הוא עובד קשה, כל השבוע. תן לו ללכת לקניון, עם הילדים. תן לו ללכת לקולנוע. מה אתה רוצה ממנו? אתה מתעלל בו. וזה, זה התורה? וזה שררה? מה אתה רוצה? ומה עם הכשרות? זה עולה כסף. וזה, רוצים, גובים, גובים, זה יקר. יש אנשים עניים. מה? אז יש רב אחר, אז הוא רוצה לתת הכשר. אז מה, מה הרב הזה? מה אתה עושה? מונופול, מונופול של הדת, להרוויח כספים וזה וזה וזה. ותן אנשים לנשום בכותל. בסדר, אז זה כותל. תעשה מה שאתה רוצה בכותל. תן גם לאחרים לעשות מה שהם רוצים בכותל. מה יש? 30 יום. יום אחד די להם, די וזה. נודניק משתלט. הם רוצים, הם רוצים. אבל זה אישה, אז מה אכפת לך? מכריחים אותך? לא מכריחים אותך. חיה ותן לחיות. מה, מה? מה אתה רוצה ממנו? מה יש עוד שחר? וזה, טוב, יש הרבנות הראשית. מה עם הרבנות הראשית? מה הם ינהלו להם את המדינה? אני חושב שם ארבע חרדים בלבלו במוח. תדעת, מה, מה אתה רוצה? מה זה פה? הבנתם את העיקרון. זה לא רמז פוליטי, זה פוליטי. וכן, הכל עטוף. והסברים, והסברים הביוניים, יפים, אלוקים. זה יתרין עם נמרות. ולכן הוא הצליח לרמות את כל המין האנושי. ותלמידיו ותלמידי תלמידיו עד עצם היום הזה. חוץ מאברהם אבינו, שאין לו נפל לפח, וראה שזה לא אמיתי. איך אברהם אבינו עשה זאת? הקדוש ברוך הוא ברא את אברהם אבינו, זה ידוע, ידכתו ברכי אבות. אבל אברהם אבינו, היו לו מידות טובות. ומי שיש לו מידות טובות, אילאיות, כל זה לא פועל עליו. אברהם אבינו, הייתה לו חוכמה עצומה. עיין סידור עולת ראייה, אלוקי אברהם, מצד החוכמה. הייתה לו חוכמה עצומה. היה לו 400 ספרים, אומרים חז"ל, לפרק כל זה. שכחתי. בסוף נמרוד עשה את עצמו, אלוה. נכון, הוא אלוהים, הוא קובע מה טוב ומה רע. אז הוא לא מורד באלוה. למה? הוא האלוה. תרגיל מעולה. אברהם אבינו כתב 400 ספרים לפרק כל זה. נשאר לנו רק אחד, ספר יצירה. שלא מבינים כלום, אבל זה ספר שנשאר. הייתה לו חוכמה עצמה שנבעה מהמידות הטובות. התורה של... והוא פירק את הכל, מוכיח שהכל שקר וכזב, והיה מדבר עם אנשים ואוסף אנשים ואוסף אנשים. חוכמתו נבעה ממידותיו הטובות. ומשה רבינו, המידות הטובות נובעות מהחוכמה. כמובן, משה רבינו הוא נכד של אברהם אבינו. אדם שיש לו מידות טובות הוא חכם. הרמב"ם, הקדמה למשנה. המטרה זה להיות חכם וטוב. מה עדיף? טיפש וטוב או חכם ורע? ודאי טיפש וטוב. כי מי שהוא חכם ורע,
כל החוכמה שלו לא שווה כלום, אומר הרמב״ם. ומישהו טיפש וטוב. הוא בכלל לא טיפש. הוא חכם גדול בזה שהוא טוב. החוכמה, התורה, כל התורה, אברהם אבינו קיים כל התורה כולה. אבל לא במובן שלנו. כתוב ב... תחרתי את השם. הספר הארוך על התורה של בעל התניא. תורה אור. הוא מסביר, אברהם אבינו ידע את ההלכות של התורה מתוך מידותיו. לא בגלל שהוא למד פרט זה, פרט זה, פרט זה, פרט זה, אלא מתוך מידותיו, העילאיות, מיד הוא ידע. כן, זה כן, זה לא, זה לא, זה כן, וכו' וכו'. אבל זה מדרגה עליונה. זה כאילו במקום ללמוד כל בבא קמא, יש לך לב ישר. כל שאלה, כן, כן, כן. גמר, לא, לא צריך ללמוד. אבל זה אברהם אבינו. זה לא אנחנו. אברהם אבינו, מתוך מידותיו, מתוך נשמתו התאורה וזכה, שהיו שתי קהילותיו, שני תלמידי חכמים מלמדים אותו תורה, הוא ידע את כל התורה. אנחנו לא יכולים. אם אנחנו נלך אחרי זה, נהיה כמו נמרוד. אלא אנחנו, מתוך התורה, מגיעים אל הנשמה. מגיעים אל היושר, אל האמת, אל הצדק, וכולו. שוברים את הראש, שנים על גבי שנים. וזה מה ש... זה הישיבות שהקים משה רבינו. הישיבה של משה רבינו והישיבה שלנו, אין הרבה דברים. יש חשמל, יש מיזוג אוויר, לא יודע מה עוד, יש פה מיוחד, רמקול, בסדר. אז היה, איך קראו לזה? המתורגמן. המתורגמן הוא לא תרגם. אלא היה לו קול גדול, כי הרב היה כבר זקן, היה אחרי שידבר. אז היה מתורגמן, תרגום סימולטני וקול הרב. זה לא, זה אותם הישיבות. זה מתואר במסכת עירובין, נון ג' נון ד', והקדמת הרמב״ם למשנה. זה אותם הישיבות, זה לא, לא, לא אוריגינלי, לא, סתם, זה מיושן. עשה אותם הישיבות. הישיבה של אברהם אבינו למדו בצורה אחרת. לא אלה עם חומש וגמרא ותורה שבכתב ותורה שבעל פה. למדו מידות טובות. מתוך העמקה וישרות עצומה. ומתוך כך גם ידעו כמה צריך לשלם על השור שנקח את הפרה. אנחנו לא יכולים, זה לא מדרגה שלנו. המדרגה שלנו היא לעמול קשה, עוד פרט, עוד פרט, וכל דבר לברר מה רצונו של הקדוש ברוך הוא. להיות עבדים לקדוש ברוך הוא, כמו נוח, שהיה עבד השם, את האלוקים יתהלך נוח, ברוך הוא. אז בישיבה עמילים ובודקים כל דבר, ואי אפשר לספר לנו סיפורים. נמרוד ותלמידיו לאורך הדורות, הם לא יכולים לספר לנו סיפורים. גם אם מדברים יפה ויעטפו את זה בכל מיני מילים נפלאות, זה לא יעבוד עלינו. אנחנו רגילים ללימוד מדויק, בקושיה, ותירוז, וגירור, ומקור, וכל דבר שאדם יגיד הכי גדול שבעולם. איפה זה כתוב? מה נהנה מילה? מה נהנה מילה? פה, הנה מילה. מה פתאום? זה לא המובן של הפסוק. זה לא המובן של המשנה. מה פתאום? זה לא נכון. וכל דבר אנחנו בודקים.
אז הקמנו ישיבות מזמן משה רבינו כדי לברר באמת מה טוב ומה רע. ולא, אי אפשר לעטוף את הדברים ובמילים יפות ולרמות אותנו. זה ההצלה, הישיבה, כל הישיבות של עם ישראל, ומתוך כך גם הצלת כל המין האנושי. אבל בשביל כל המין האנושי הם לא לומדים בישיבות. אבל מה שקורה בעם ישראל מקרין בכל המין האנושי, וכל המין האנושי למדו הרבה דברים מאיתנו, ולא תגנוב ולא זה ולא זה, הרבה יסודות מוסריים אדירים. הנצרות והאסלאם ישירות סילבו, אבל גם עמים רחוקים, איך אומר הרמב״ם בהלכות מלאכים, עמים רחוקים, גם ספר הכוזרי, גם בקובץ התרבות הישראלית המפורסם שהוציא הרב ציודל וזה, ולפני 100 שנה, לא יודע כמה, והיה מאמר של ההיסטוריון בר טוביה, ושם הוא מוכיח שזה גם הגיע לסין וליפן ולמדינות מאוד מאוד רחוקות. אז כמובן מבולבל, מסולק, אבל זה נכנס, והם לא יוכלו להיפטר מזה. אז מנסים, מרמים פה, מרמים שם, אבל לא יצליחו אתם. אשרינו שאנחנו פה לומדים תורה בישיבה. זה ההמצאה הגאונית של ריבונו של עולם כדי להציל את הדורות מן הבלבול ומן הטעות ולברר תורת אמת. השאלה שנשאלת על האדם הקטן, האדם הפרטי שיושב, שלפעמים טוען לעצמו, מה אתה? מה אתה שווה? מה אתה מבין? אתה מברבר שבועות דף גמרא, לא מבין כלום. גם חור, גם התנ"ך אתה לא יודע מהתחלה עד הסוף, גם המשנה אתה לא יודע, ואתה לומד ושוחר, לומד ושוחר, ואתה בקושי מבין. מה? חבל, לא תשיג שום דבר. ושלא נדבר על המעשים שלך ועל העבירות שלך ועל התפילה שלך ועל הצניעות שלך. זהו, גמרת לדבר? מי גמרת לדבר? מי אמר כל זה? היצר הרע אומר כל זה. זה לא היצר הטוב שאומר כל זה, זה היצר. היצר הרע נותן לך שיעור ענווה. יפה מאוד ענווה. אבל מה הוא רוצה לעשות? להוריד אותך מזה. מחוכם היצר הרע. ענווה זה מידה גדולה, מופלאה. אבל אפשר להשתמש בה לרעה. כמו כל מידה. ענוותנותו. שזכה רבי זכה בן אבקילס וכו' וכו'. זה לא המקום. זה אומר היצר. אתה לא שווה. וואי, חבל. נורא הזדהיתי עם כל מה שאמרת. כן. אבל זה יצר. ומה אתה עונה ליצר? פשוט מאוד מה שאני עונה לו. ואתה חושב שהקדוש ברוך הוא לא ידע מראש? לא. הוא לא ידע מה שיקרה בדור הזה.
הוא לא ידע מי ילמד בישיבה הזאת ובישיבות האחרות. לא. הוא לא ידע. הוא בא לעשות ביקור פתע מטעם משרד הדתות, הקדוש ברוך הוא, והתאכזב. אמנם יושבים ולומדים, אבל זה לא רמה. הוא לא ידע. הוא לא ידע שזה לא יהיה כמו התוכנית של הרב קוק להקים ישיבת מרכז הרב עם המצוינים מכל הישיבות שבגיל 16 כבר יודעים שני סדרים בעיון. הוא לא ידע, הקדוש ברוך הוא. הוא ידע את הכל. אז למה? למה? אז מה הוא רוצה מאיתנו? הוא רוצה מאיתנו מה שהוא אנחנו יכולים, כמו שכתוב, הוא עשך ויכוננך. הוא עשה אותך ככה, היה יכול לעשות אותך אחרת. הוא עשה אותך ככה ויכוננך, הוא חינן אותך, תכנן אותך ככה. הוא יודע מה שהוא עושה. דלותי השם ויושיע. אני דל, אז מה אם אני דל? לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה דורות עשירים, ולפעמים הוא רוצה דורות דלים. למה? לא יודע למה. ככה הוא רוצה. אגב, הקושיה הזאת זה לא נמצאתי. זה שאל רבי חיים ויטל את האריז"ל. ואמר לו, מה אני שווה? אני לא יודע כלום. אני לא צדיק. אם הרב היה יודע מי אני ומה אני, לא היה מלמד אותי. אמר הרבי ז"ל, אני יודע את הכל. היה לו רוח הכל, זה בסדר, אני יודע את הכל. ובכל זאת אני מלמד אותך. אני מכיר אותך מבפנים. גם אחרים אני מכיר מבפנים. לכן בחרתי בך. אבל הדור הזה אמרנו, הוא דל. נכון, אומר אריזל, הוא דל. אבל זה מה שיש לנו. זה מה שהשם גזר. אם היית בדור התנאים, היית איזה רבי עקיבא. אבל בשביל הדור הזה, מה שאתה, זה הרבה הרבה מאוד. זה עצום מה שאתה. אתם רואים? שאלה ישנה מלפני 400 שנה. אבל לא להתבלבל. מה שרבי יוחאים ויטל אמר, אני לא שווה כלום. הלא שווה כלום שלו, אם יהיו כל חכמי הדור בכף מאזניים אחת, והוא בכף מאזניים שנייה, לא שהוא מכריע את כולם, הם לא מזיזים בכלל את המאזניים. זה כמו שביום הכיפורים רב גדול בבית הכנסת, גאון הדור, פתאום זורק את עצמו על הרצפה ואומר, מי אני, מה אני, אני מלא אבון, מה אני. יושב שם ראש הקהל, איש עצום, רב פעלים וכולו, איש חסד אדיר, שמע את הרב, זרק את עצמו לרצפה, מי אני, מה אני, מה אני שווה, מה, מה. ראה, שמע, זרק את עצמו לרצפה, מה אני, מה אני, אמרו, תפסיק עם השטויות שלך, מה אתה, כי אני לא אומר מי אני. כלומר, לא להתבלבל. גם רבי נחמן כותב לפעמים, אני לא שווה כלום. אני מלא אבון. אני לא שווה. לא להתבלבל. המלא אבון שלו זה יותר מכל הצדקות שלנו. לא להתבלבל. אם כן, אבל ככה השם רצה. אומר לו האריז"ל לרבי חיים ויטל, דע לך, מעשה קטן שאתה עושה הוא שווה יותר ממעשים עצומים שעשו בדורות התנאים.
לא זוכר מי אמר. בסוף פרק של שבת, פרתו של רבי אלעזר הייתה יוצאת עם בד, רצועה, בין קרניה, שלא ברצון חכמים. הם פסקו שאסור, זה לא קישוט, זה לא, זה לא, זה לא. ולכן הוא צם צומות עד שישחירו שיניו מרוב תענית. שאל מישהו, אז איפה אנחנו עומדים? יש לנו עבירות יותר חמורות מאשר הפרה יוצאת עם רצועה וזה. אז אנחנו נצטרך כבר לא לאכול בכל החיים. לא, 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 לא. זה הדורות האלה. זה הדורות האלה. כל אדם הוא מתאמץ כפי יכולתו. אז יש קיצוניות אחת. שאדם אומר, אני לא שווה כלום. אני מפסיק. אני לא לומד. אני לא מתאמץ. אני מפלצת, וכו' וכו'. לא נכון. אתה עושה כמיטב יכולתך. יכול להיות קיצוניות הפוכה, הוא בעל גאווה. אני יודע את הכל, אני מבין את הכל. אני יודע את הכל. אני יותר גדול מהתנאים, מהמוראים. ודאי יותר גדול מדוד המלך. זה, הוא מאברהם אבין, הוא רוצה רשימה, מה הם עשו. ואני לא עושה, אני הייתי הרגע, הרגע. איך לזרוק את עצמך בית שימוש. זה לא ככה. אתה אפס אפסים לעומתם. אבל אתה גם שווה ואתה עושה כיכולתך. אז זה גאווה מופרזת וזה ענווה מופרזת. מה, יש גאווה לא מופרזת? כן. כמו שיש ענווה שהיא לא במקום, היא מופרזת, אז יש גם גאווה לא מופרזת. ויגבה ליבו בדרכי השם. זה גם הובא בספר מידות הראייה ערך גאווה, אתה נראה. מה זה ויגבה ליבו? היה מלא גאווה. אני מלא גאווה שאני הולך בדרכי השם. אבל זה גאווה? לא. כי זה לא אני. אני הולך בדרכי השם. אני מתגאה שאני קשור לשם. אני מתגאה שאני מקבל כוח מהשם. אני מתגאה שאני בצלם אלוקים. אומר המלבים, הגאווה הזאת זה ענווה. לא רק שזה לא סותר את הענווה, זה הענווה. כשאדם יודע שיש לו, זה מריבונו של עולם. וששמת אותי בתפילה בין יושבי בית המדרש. אני מתגאה שאני מיושבי בית המדרש. אבל שוב, זה גדלות הנבטנית, בית המדרש. הוא לא כאן בזכותי, זה לא אני הקמתי אותו, אלא אני יושב בבית המדרש. אני שמח שהיא גאוות לידה, כמו החייל, שלו גאוות יחידה. הוא גאה שהוא בצהל, ולא בצבא הרוסי או הגרמני. זה בסדר. בזאת יתעלל המתעלל. אז אך יתעלל. לא, לא, לא יתעלל הגיבור בגבורתו, ולא יתעלל חם בחוכמתו, ולא יתעלל האשור ראשו, אלא בזאת יתעלל, מתעלל השכל ויודע אותי, כי אני השם עושה חסד משפט וצדקה בארץ, כי באל, נאום השם, בעלי חפצי נאום השם. אני לומד, השכל ויודע אותי, אני לומד דבר השם, ומה דבר השם אומר, שורה תחתונה, חסד, משפט וצדקה, בזה אני מתעלל. אז זה גאווה, זה גאווה ענוותנית. זה בסדר גמור הגאווה הזאת.
כי הרי אין דבר שאינו מקום, אם השם ברא גאווה, זה בשביל משהו. אז יש ענבה מופרזת, אני לא שווה. היה תלמיד חכם, בא לרב ציודה, אמר לו, אני מלמד תורה כבר 10 שנים, אני מרמה. אמר הרב ציודה, כולנו מרמים. הרב ציודה לא היה מרמה. הוא אמר את זה בגלל ענבה. מה פירוש הוא מרמה? הוא מלמד דברים שהוא בעצמו לא מקיים. מה זה פה? אז מה נעשה? אבל הוא לא צבוע, ליבו שבור. פעם בתלמוד תורה, כיתה א', הילדים שאלו את המלמד. כתוב, אם הרב דומה למלאך השם צבאות, אם הוא דואר אביפיו, אם לא, אם לא דואר אביפיו, האם הרב דומה למלאך השם צבאות? שאלה מביכה. יגיד לא, תלך. יגיד כן, תלך. הוא אמר, אני מתאמץ, אני משתדל. נכון, הוא משתדל להיות מלאך השם צבאות. אז הוא לא, אז מה נעשה? הוא עושה כמיטב יכולתו. הרב קוק במאמר שלום בשם שבספר אורות הראייה אומר, אנשים שעשו משהו בחיים זה בגלל שהם יצמדו לדברי חז"ל, לא עליך המלאכה לגמור ואין אתה בן חורין לבטל ממנה. כי אם אתה רוצה לגמור את כל המלאכה אתה תתייאש ולא תעשה כלום. אבל לא עבור, אני לא עושה שום דבר, אין אתה בן חורין לבטל, אני ממילא לא אגמור את השס, אז לא תגמור את השס. אני גם לא אגמור עשירי, אז לא תגמור עשירי. אני אומר, בעולם הבא משלימים לאדם מה שהוא רצה ללמוד ולא למד. אז יש לי פתרון עכשיו. לא. שמה שהוא היה יכול, הוא למד. השאר הוא היה אנוס. אנוס? רחמנא פטרון. יש חקירה אצל האחרונים. אנוס. האם זה נחשב שהוא קיים או לא קיים? הלכתי לבקר חולה, והאוטובוס התקלקל, לא הגעתי. זה פתור. אבל האם זה נחשב שביקרתי או לא? שאומרים כן. שאלה יותר חמורה. קניתי תפילין אצל הסופר הכי טוב במדינה, שלחתי לבדיקה את 3 סופרים הכי טובים שבמדינה, אחרי 20 שנה נפלו במים, בדיקה, הם היו פסולות. ודאי לא עשיתי עבירה, מה אני יכול לעשות? אבל קיימתי מצוות תפילין, יש אומרים, קיימת מצוות תפילין. רצה לעשות מצווה ולא יכול לעשות, ונאנס, מלא אבל כתוב, כאילו עשה. מה יכולתי לעשות? אני לא מבין בפי. אדם הוא רוצה ללמוד כל התורה כולה. הוא לא יכול. מה שאני יכול אני אעשה. בעולם הבא יקבל כל מה שהוא רצה. ויאנוס. לכן, לא צריך אדם לומר מי אני, מה אני, אני דל וחדל. והקדוש ברוך הוא לא ידע את זה. אלא בדור הזה, זה מה שהוא רוצה. רבי צבי הירש מרימנוב, תלמידו של רבי מנחם בן מרימנוב, הוא נעשה אדמור במקום, לא זוכרו. והיה לו חוש הומור, ולרבו לא. והתלמידים היו נבוכים. הוא אמר שהקדוש ברוך הוא הראה לקדוש ברוך הוא דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו. חכמיו, אני מבין, אבל למה הוא הראה לו את הדור? כי אם השם היה מראה אותי לאדם הראשון, היה מתעלף. אז הוא הראה לו קודם את הדור, ואחר כך אותי.
תרגע. אז אם היו מראים לאדם הראשון, מי שלומד בישיבה, היה מתאבד על המקום. אבל קודם מראים לאדם הראשון את הדור, אחר כך מראים לו מי שלומד בישיבה. שקויה. יבוא, יגיד לבד על שקויה. מה אתה רוצה? זה מה שאפשר בדור הזה. ובשביל הדור הזה. זה 100% בשביל הדור הזה. אבל אנחנו דלים, הקדוש ברוך הוא רצה דלים. מה אתה תחליט בשביל הקדוש ברוך הוא? מה? לפני 100 שנה, אדם בגיל 14 ידע כל השס. גם היום יש לי בגיל 14 יודעים כל השס. אבל זה נדיר. מה זה היה בגיל? ידע כל השס בעל פה ראשונים, אחרונים, ידע. אז מה? אז מה היום אנחנו דלים? אנחנו דלים, אבל לא משנה. אי אפשר לבוא דלים. אי אפשר להלביש רישות במחצלאות יפות. פולטות אותנו. זה אי אפשר. ואנחנו יודעים טוב מאוד. מה טוב, מה רע. ולמה זה טוב, ולמה זה רע. ואנחנו גם יודעים להסיק מסקנות לשאלות שהדורות הקודמים לא דנו בהן, ואנחנו דנים בהן. מזה אנחנו, כל אחד נתנו. כי הרמב"ם אומר, למה פרקי אבות, זה נכתב שם בסדר נזיקין, זה מוסר הדיינים. אתה דיין, אתה גם חייב להיות מוסרי וצדיק וקדוש. אז אני לא צריך ברכי אבות, אני לא דיין. אתה גם כל אחד הוא דיין. הוא דיין של הילדים שלו, של התלמידים שלו, של הפועלים שלו. הוא גם דיין של עצמו. הוא דיין קטן, כל אחד. הוא לא יכול כל דבר לשאול. מה כל דבר, כל יום, הוא ישאל את הרב שלו כל רגע ורגע, והרב שלו ישתגע. הוא דיין קטן. אז יש דיין זה 10, ודיין של 50, ושל 100, ויש דיין של 1, או של 2, הילדים שלו. שב, לא, למה נחלכת? שב, לא, לא עשית שיעורי בית, לא תקבל גלידה. הוא דיין. נכון. וגם את עצמו הוא דן. בסדר, אני הולך לישון. לא. תמשיך ללמוד. לא, תלך לישון. לא, תלך ללמוד. כל היום הוא דיין. הוא דיין, אמת. לאט לאט הוא לומד מתוך מה שהוא לומד בישיבה. לא רק את הישן, אלא גם לפתור את החדש. וכל היום, כל הרגע, יש חדש. הוא לא מרמה את עצמו. אשרינו שזכינו ללמוד בישיבה. אשרינו שארץ ישראל מלא ישיבות, כולל הישיבה הזאת, שהיא היסטורית הישיבה הראשונה בארץ שהייתה ישיבה גדולה. כלומר בזמן היישוב החדש כל הישיבות היו קטנות פה ושם, מעט אנשים, זה. הישיבה הזאת היא נבנתה על ידי הרב וינוגרד כדי שיהיו הרבה תלמידים, ותלמידים מכל הסוגים, כי ישיבות חסידים, מתנגדים, ספרדים, חסידים כאלה. בישיבה הזאת היו ספרדים, אשכנזים, חסידים, כל הסוגים היו בישיבה הזאת. בישיבה הזאת גם הייתה מיועדת להוציא מתוכה תלמידי חכמים. מה שכן, הישיבות האחרות אמרו, אנחנו לומדים, תלמידי חכמים נביא מחוץ לארץ. לא, צריך לייצר פה תלמידי חכמים. התחילה לייצר הרבה תלמידי חכמים,
חלק מפורסמים, הרב ציודה, הרב ספרן, הרב אלישיב, המון המון, הישיבה הזאת יצרה אותה. אז יש לנו קצת זכות לדרוך בישיבה הזאת שנוסדה לפני 100 שנה. יש דברים שהשתנו, יש דברים, אותם הדברים, הדלת המשופשפת הזאת, הארון המסכן למעלה, הכישוטים למעלה, וזה נשאר מה היה אז. אבל כמובן זה לא מספיק הנוסטלגיה. אבל ברוך השם שזכינו ללמוד חזק ואמץ בתור במידות טובות של אברהם אבינו, בתורה של משה רבינו, נלך ונעשה חיים.